אבל התקופה האחרונה הייתה תקופה כולה של עליות. ואני חושב שהתקופה הזאת תהיה תקופה שתיזכר חקוקה גם בליבו של ראש המועצה, וגם הייתה חקוקה בליבו של אשר. אני זוכר גם את התקופות שהיו קצת פחות טובות, אבל בסופו של יום, כאשר הוא קיבל החלטה לחבור ולשלב ידיים, והייתה לי אולי לזה איזו תרומה קלה לעניין, אני מאוד מאוד שמחתי שבסופו של דבר זה אכן קרה. הוא ראה את עצמו מחויב ליישוב, מחויב לספורט, מחויב לנתיבי התחבורה, למוניות, לקבוצות הילדים, לתשתיות, לאיכות הסביבה, לוועדת המכרזים, ועדת התחבורה, את כל אלה עשה על הצד הטוב ביותר. הוא אהב את מה שהוא עשה, בעיקר בגלל שהוא ידע שהוא עושה זאת למען אנשים. וכאשר הוא עשה למען אנשים, גם אם ניכר היה לפעמים איזה ריחוק מסוים, שאולי אנשים חשו, אבל זה היה מתוך ביישנות. דווקא מתוך ביישנות, דווקא מתוך רכות, דווקא מתוך עדנה. גם כאשר המחלה הארורה התגלתה אצלו, הוא לא סיפר לאיש דבר. חבש את הכובע המפורסם, עוד לפני שהחלו סימני הנשירה, למען לא יחשבו שזה קרה תוך כדי. והיה לו באמת רצון לדאוג לכולם. הוא עשה זאת גם בשיחותיו עם שועי הארץ, ואני לא יכול להחשיב את עצמי כשועי הארץ, שיחות עם ראש ממשלה, שרים ואחרים, וגם כאשר הוא עשה זאת עם האנשים הפשוטים, עובדי העירייה הפשוטים ביותר שיש. תמיד ידע לעשות זאת בצורה הטובה ביותר. אבל אף פעם לא היה לו מספיק. וכך בגיל מאוחר, בגיל מבוגר יחסית, 13 שנים אחרי שנבחר להיות חבר מועצת העיר, החליט לעשות מעשה וללכת ללמוד לא פחות ולא יותר מאשר משפטים. בגיל שבדרך כלל לא חופשים את ספסלי האוניברסיטה. לא הולכים ללמוד מקצוע כל כך מורכב, כל כך מסובך, כל כך קשה. אבל הוא החליט שהוא עושה את הצעד הזה, הלך ללמוד, סיים את לימודיו בהצלחה רבה, והפך להיות עורך דין שהולך ומופיע בבתי משפט, הולך ועושה ודואג לאנשים, וגם כאן, תמיד ביסודיות, בעומק, תמיד ביכולת לדעת להבחין בין עיקר לבין תפל. אבל הוא עשה זאת כי הוא ידע שבעצם הלימודים הם תמיד סיכוי הצלחה בחיים. תמיד יהיו כאלה שלא למדו והצליחו בגדול, אבל הם תמיד היוצאים מן הכלל. תמיד יהיו כאלה שלמדו והצליחו אולי קצת פחות, גם הם היוצאים מן הכלל. יש בדרך כלל יחס ישר בין לימודים ובין סיכויי הצלחה בחיים. לצערי הרב, לא תמיד האפשרות ללמוד ניתנת לכל אחד באותה צורה. אנחנו בבאר שבע, לא בבאר שבע, בנגב, איזה פרויקט עם 4 זוכי פרס נובל, שיאפשר ללמוד כימיה בערי הנגב. אי אפשר ללמוד שם כימיה, אין מורים לכימיה. תגידו שהילדים האלה פחות טובים? הם לא פחות טובים. אבל אם הם לא יכולים ללמוד, אז הם פשוט לא יכולים ללמוד, כי אין מורים. וכשאין מורים הם לא יכולים להגיע להישגים. וכך כל זוכי פרס נובל לקח עיר. אחד לקח את דימונה, אחד את ירוחם, אחד את אילת, אחד את שדות נגב, שזה מועצה אזורית. אני אומר את זה בגלל העובדה שאנחנו תמיד מחויבים להבין שצריכים לתת שוויון הזדמנויות לכולם. ואם גם מתחילים ללמוד בגיל מבוגר יותר, אז כולנו יש לנו דוגמאות מרבנו הגדולים מתי הם החלו ללמוד ובאיזה גיל הם עמדו על דעתם. אשר רוקבי זה ראשי תיבות של א' עין, זה 71 בגימטריה, מספר חברי הסנהדרין. ובסנהדרין ישבו כמובן אנשים שהם אמורים להיות השאור שבעשר, החכמים, הצדיקים, הגדולים, שניווטו את עם ישראל בצורה הטובה ביותר. אני מתגעגע אל האיש שהייתה לי הזכות להיות חבר שלו הרבה מאוד שנים. ואני שמח שגם אלה שמובילים היום אמרו לי דבר אחד, ונכנס אליי לאיזה ממד אישי. אמרו, אתה פעם שעברה יצאת מקום ראשון בפריימריז בעקרון, כי אשר מאוד עזר לך. אנחנו מתחייבים לשמור אמונים, וגם הפעם יצאתי מקום ראשון בקריית עקרון. כך שהם קיימו את ההבטחה של אשר במלואה, גם כאשר הוא לא נוכח איתנו, וגם כאשר הוא לא נמצא כאן. שבורה בליבי אהבה גדולה לאיש, שידע לחשוב על חבריו ותושבי עירו הרבה לפני שחשב על עצמו.
בספר בראשית מסופר מה מקור שמו של אשר, בנו של יעקב. ותאמר לאה, באושרי כי ישרוני בנות ותקרא את שמו אשר. אין ספק שאשר הביא אושר להרבה אנשים בימי חייו הקצרים. וכאשר דיברנו על הצורך בהנצחה, ואריק, אני רוצה להודות לך בשם המשפחה, בשם החברים, בשם כולם, על כך שהרמת את הכפפה באופן כל כך מהיר, וזה לא דבר מובן מאליו. אתם יודעים, כשיש ממלא מקום, שאתה הוא איתך בקואליציה וצריך, ועוד לא חלפה שנה, בדרך כלל הנצחה היא רק כעבור שנה, הזמן עובר. הרמת את הכפפה, עשית את זה באמת עם כל הלב, ואני חושב שבעניין הזה כולנו באמת רוצים להודות לך מקרב לב. מגיע. כמו שלאה ראתה בלידת בנה אושר גדול, כמו שאשר הביא אושר רב להרבה אנשים בימי חייו הקצרים, גם למשפחה, גם לחברים, כך גם גן הילדים שאותו אנחנו חונכים היום, בצלמו ובדמותו של אשר, יביא כמובן צחוק לאותם ילדים, יביא אושר להורים, ויביא באמת תרוממות רוח ליישוב אשר כה אהב. אני מאחל לכל בני המשפחה, לילדים, לאישה, לאחים, לכולם, שלא תדעו עוד צער ורוב נחת מהילדים ומהנכדים, יהי נשמתו של אשר צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. תודה למשנה לראש הממשלה, סילבן שלום. הסדר הוא כזה, אנחנו לא מסתדרים, אנחנו מפה יוצאים יחד כולם להסרת הלוט על ידי נציג